אנחנו ממשיכים. הימ"מ, היחידה מיוחדת לוחמה בטרור של משמר הגבול, מתאמנת כל הזמן לתרחישים הקיצוניים ביותר, בין השאר גם לחילוצו של גלעד שליט. היחידה המובחרת והמסווגת הזו פועלת בחשאיות מוחלטת, והערב היא נחשפת אחרי שנים רבות. כתבנו משה נוסבאום מתלווה לאימונים וראה גם בכמה מטרות מצליח לפגוע צלף אחד ב7 שניות. הנה. במקום הזה ציונות זה משהו שמדברים עליו בקול רם, בלי להתבייש. אפשר לשמוע כאן עדיין על ערכים כמו הנכונות לתת, לתרום ולהקריב. הדבר האחרון שהם מחפשים זו הכרת תודה, ולכן חשבנו שראוי לעשות את זה לימ"מ גם אם הם עצמם אינם מתמסרים בקלות. אנחנו חיים את זה יום יום. זאת אומרת שאם בהתחלה הייתה לנו את התחושה הזאת של העילה, שאנחנו מחפשים את העילה, אנחנו כבר רגילים לזה, אנחנו כבר לא מחפשים לשתף אנשים בזה. אנחנו פשוט שמחים בזה שבן אדם יכול לצאת לרחוב ולחיות את החיים שלו, פשוטו כמשמעו. בלי שום כותרות, בלי שום מילה, בלי שום דבר. היחידה המיוחדת ללוחמה בטרור נחשבת לאחת מ5 היחידות הטובות בעולם בתחום ההתמחות שלה, חילוץ בני ערובה. היא מובילה את המאבק בטרור, ואם נדמה היה שבשנה האחרונה חלה רגיעה, אז הנתון שאנו מקבלים מדבר על 108 מבצעים משותפים עם השב"כ שהביאו לסיכול פיגועים בשנה השקטה הזאת לכאורה. אחוזים בודדים עם ישראל מכיר. שאר הדברים הוא לא יודע, וטוב שכך. אנחנו אמורים לתת לעם להמשיך בחיים שלו עם כל המציאות המטורפת שקורה פה במדינה, ואת רוב הסיכולים הוא לא מכיר, ואת רוב האיומים הוא לא מכיר, וטוב שכך. הגיל הממוצע של הלוחמים כאן מעל 30. למשל א', משרת כבר 21 שנים בימ"מ, הוא בן 42 והוא צלף. 12 קליעים ב-12 מטרות דמות ב7 שניות. את זה הם משיגים רק אם מתאמנים כל הזמן, בשטח ובחדר הכושר. יש דבר אחד, הם אומרים, שלא מוכר ללוחם בימ"מ, שגרה. הוא חי על ביפר, הוא יכול להיות מוקפץ כל יום, הוא נמצא בסכנת חיים מתמדת, אני לא אומר 24 שעות ביממה, אבל הוא יכול למצוא את עצמו בלי ספק בכלל בין 2-3 בסכנת חיים, שיכול להיות שהוא או ייפצע או חלילה יותר חמור מזה ולא יחזור הביתה. בכל מחזור גיוס מתוך 1,500 שמתבקשים להתקבל, פחות מ1% בין 12 ל-15 מצליחים לעבור שנה של מיון, סינון וגיבוש, אחר כך עוד 8 חודשים של קורס הכשרה, רק אז הם נחשבים לוחמים. ד' בן 36 משרת 8.5 שנים בימ"מ, לפני כן הוא היה באגף האבטחה בשב"כ, זה לא הספיק לו. בזמן מאורעות 2000 ראיתי את האירועים בטלוויזיה, החלטתי שאני לא רוצה לעמוד ולאבטח יותר. השירות ביחידה זה בדיוק ההבדל בין לעמוד לאבטח, לחכות למחבל שהגיע אליך, לבין לצאת אליו בלילה ולהביא אותו. מתברר שכל לוחם בימ"מ שמשרת מעל 10 שנים ביחידה נפצע ועובר לפחות ניתוח אחד. רב פקד נון למשל איבד את עינו לפני 2 בהיתקלות עם מחבלים ליד בית לחם. אחרי חודשיים הוא כבר חזר ליחידה, היום הוא סגן מפקד פלגת לוחמים. אנשים באים לפה כי זה המקצוע שלהם, זאת הקריירה שלהם, וכך גם הם פורשים. באווירה שקטה, בלי שום תרועות וחצוצרות. גם היום, מהמקום בו אנו ניצבים, יוצאים לוחמים למלחמה. ניצב יורם הלוי מפקד על הימ"מ כבר 2.5. שלשום, ערב יום הזיכרון, הוא הזמין את כל משפחות חללי היחידה, 13 במספר, לטקס מרגש ראשון מסוגו, עבורו כנראה גם אחרון. בעוד 3 חודשים ניצב הלוי מסיים, במקומו הוצנח לימ"מ מפקד מבחוץ, מיחידת שלדג בצבא. לא כולם אהבו את ההחלטה, ללוחמים שאנחנו שוחחנו עימם אין עם זה בעיה. כרגע מבחינת הטיימינג
הוא כנראה היה הכי מתאים מבחינת הפיקוד. מבחינתנו זה לא משנה. בעיניי אין שום תסכול. הכוח של היחידה הוא לא במפקד, במספר אחד שלה, אלא בדרג הלוחמים, המפקדים הזוטרים. במהלך השנה האחרונה מופעלת הימ"מ יותר ויותר לטובת יחידות המשטרה במאבק נגד משפחות הפשע והעבריינים מבוקשים. הנה דוגמה מיום חמישי האחרון, זה האיש שהפך לאימת החקלאים בדרום, גדול גנבי הבקר. הוא אותר בכפר בית אולה באזור חברון. אחרי שהלוחמים צילמו ואספו עליו מודיעין, הם שבו לכאן בלילה. בפעילות שקטה הם נכנסו אל תוך הבית מבלי שאיש מתושבי הכפר הרגיש, ורק כאשר הרכבים מתקרבים הם מוציאים את העבריין החוצה. בחלוף כמה שעות הוא כבר הועבר לידי חוקרי המחוז הדרומי. הימ"מ פועלת כבר 35 שנים. היו גם תקלות, לא תמיד מסכימים שם על הכל. יש מחלוקת אחת שנמשכת כבר שנים. האם נכון שהיחידה תהיה כפופה למשטרה, או שאופי הפעילות שלה מצדיק את העברתה לאחריות השב"כ? הדעות על כך חלוקות. בכל מקרה, בטווח הקרוב לא צפוי שינוי כלשהו בסטטוס שלה. ובשלוש השנים האחרונות יש שם משהו שמרחף כל הזמן באוויר, גלעד שליט. אז מתברר שהם מתאמנים ונערכים ומחכים רק לקבל את הפקודה. אנחנו עושים את מה שאנחנו יכולים, כמה שיותר כדי להתאמן לרגע שהדבר הזה יקרה. אנחנו מאוד מקווים שיגיע היום, במידה וזה לא ייפטר ברמה המדינית, שכן יהיו סיכויים, ואז אני יכול להגיד לך בבטחה שאנחנו כבר עכשיו מוכנים מאוד למבצע שכזה. וזה החלום? שאתם תהיו אלה שיצליחו לשחרר את גלעד שליט משביו? החלום הוא שגלעד שליט ישוחרר משביו, זה החלום. ואם יהיה צורך לשחרר אותו? מאוד נשמח לעשות. מאוד נשמח.